ברוך השם, הודו לשם כי טוב, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. סיימתי שיחה ארוכה עם ראש הממשלה. ובעזרת השם סיכמנו עוד הלילה קצת נראה את הנתונים האמת גם. אנחנו שואפים להקים ממשלה במהירות, ממשלה יהודית לאומית ששומרת על הצביון היהודי של מדינת ישראל. ומכאן אני פונה לראשי המפלגות הימין שנבחרו, שברוך השם היום ביחד יש לנו למעלה מ-61. בוא נשכח את מערכת הבחירות, נתגבר על כל השיקולים האישיים, על כל הפגיעות, על כל החשבונות. העם רוצה ממשלה לאומית, יהודית, מסורתית, מהר מאוד. אין אפשרות אחרת, לכן חבל לסחוב את זה. אני אומר לחבריי ראשי המפלגות, אני אומר לחבריי וידידיי, הרב משה גפני, הרב יעקב ליצמן, נפתלי בנט, בצלאל סמוטריץ', אין לנו ממשלה אחרת, אין קואליציה אחרת. אני מציע שאת כל מה שאנחנו רוצים ואת כל מה שאנחנו שואפים נרכיב ממשלה, ואחר כך בארבע שנים בעזרת השם ניישם וכל אחד יגשים את החזון שלו. כעת צריכים להקים ממשלה בהקדם, לא הזמן כעת למסע ומתן ארוך. העם מצפה כבר שנתיים לממשלה, ממשלה יציבה, ממשלה שתחזיק מעמד ארבע שנים בעזרת השם. ואני מסיים ושוב בהודעה לבורא עולם. אתם יודעים איזה שנה קשה מאוד עברה לציבור שלנו, והקדוש ברוך הוא עשה איתנו ניסים גלויים.